אני אומרת שלום לדוקטור טלי וישניה, פסיכיאטרית. שלום. ויש לך קרדיט ארוך, אז אני רוצה להקריא אותו. מנהלת מכון הבית של טלי לאבחון, טיפול ושיקום, מרצה באוניברסיטת בר אילן, עוסקת רבות בפסיכיאטריה משפטית, ואמרנו גם את זה. אז שלום לך. שלום וברכה. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויה צפייה שלא פגשתם. ועכשיו, בטוב פלוס, המתפכחים, הסיפורים האישיים על המעבר מהשמאל לימין הפוליטי, המפורסמים שגילו את היהדות, על המחיר והרווח, על האמת והסוד, שהם לא ידעו שהם לא יודעים. הצטרפו היום. האמת שאני מחכה לשיחה איתך הרבה מאוד זמן. מאוד רציתי לדבר איתך על הקפלניסטים, על תעמולה פוליטית שהופכת לפסיכוזת המונים, ורציתי לשמוע את הניתוח שלך לאיך הופך רחוב פוליטי לרחוב בלתי רציונלי, דווקא במקום שהוא הכי נדרש לרציונל. אז אני חושבת שהכותרת שנתת לשיחה היא תשובה תעמולה ושטיפת מוח. כן. שזה נושא שהטריד אותי הרבה, זאת אומרת, הנושא של למה אנחנו לא מצליחים לחדור בכלל את המעטפת הזאת ולהצליח לדבר ברציונליות. זאת אומרת, אם אתה מדבר אחד על אחד, אתה מצליח לנהל שיח רציונלי, אבל כשאתה ניגש להמון, אתה לא מצליח לנהל שום שיח רציונלי, ואתה לא מצליח לעבור את איזשהו מחסום, שמיד כאילו מניחים שהטיעונים שלך זה שקר, או ש... או שמים אותך ללאג, שזה אחת הטכניקות הידועות, כאילו, אני רואה את זה עכשיו, נגיד, מה שקורא לפרופסור משה כהן אליה, שהטיעונים נגדו, אתה בערוץ 14, שזה, אין בזה שום טיעון בעצם, אבל זה הטיעון שהוא בריחה אוטומטית, יש מקום שאפשר לא לדבר על הטיעונים עצמם. משהו שיותר מדהים מזה אפילו שגיליתי, זה שהרבה פעמים, אומרים לך, הטיעונים שלך נכונים, אבל אנחנו יודעים בעצם שברגע שתבואו ליישם אותם, אתם משקרים אותנו, אתם לא תיישמו באמת את מה שאתם אומרים בטיעונים שלכם, אנחנו לא סומכים עליכם. זאת אומרת, הדמוניזציה המוחלטת של צד אחד, הופכת לא נגיש בכלל לשיח. זה לא משנה מה שהוא יגיד, הוא לא יגיד, בטוח שאי אפשר להאמין לו. בטוח הוא, גם אם הטיעונים שלו נכונים, הוא יעשה במשהו אחר. והתפיסה הזאת בדיוק היא גם התפיסה שמובילה לתפיסה היסודית של אנחנו לא, למשל לא נרפה מהכוח של בית המשפט, כי לבית המשפט אנחנו יכולים לסמוך, הם אנשי שלום, ואנחנו לא יכולים לסמוך על נבחרי ציבור שהם לא אנשי שלומנו. זאת אומרת, יש פחד כל כך עמוק ותהומי מקבוצת אוכלוסייה שהולכת וגדלת אוכלוסייה כבר 150%, ולכן יש ניסיונות מאוד חזקים לעשות מין דלגיטימציה מוחלטת. וכדי לעשות לקבוצה דלגיטימציה כזאת, אתה חייב למשל בשיטות של תעמולה. אין דרך אחרת, כי באמת הדרך להשיג את זה על ידי לעשות איזושהי דה-הומניזציה של הצד השני כולו. אנחנו לא יכולים, הם לא אנשים, הם לא בני שיח, אנחנו לא יכולים לסמוך עליהם, הם אוכלי מוות, הם וחובו, זאת אומרת, להדביק להם כל מיני דברים שבהם אתה בעצם פוסל את עצם זיח איתם. עכשיו אנחנו רואים שזה קורה כל הזמן, זאת אומרת, הרבה פעמים אנשים מסרבים להגיע לערוץ 14, אבל יש הרבה שמסרבים, אבל הם כן עסוקים מאוד בצורך לסגור את ערוץ 14. אנחנו רואים את זה בארצות הברית עכשיו, כשהילרי קלינטון יוצאת ואומרת שצריך למנוע מיס ודיסאינפורמציה, שזה... הדרך היפה להגיד לסתום פיות, בגלל שמי יקבע מה מיס והדיסאינפורמציה בסופו של דבר. נכון. ואנחנו רואים שוב שכשיש כלי כזה, אז הכלי הזה משמש בדרך כלל קבוצת כוח, והוא לא משמש את האמת. בכלל כאילו השאלה היא מה האמת היא שאלה די מסובכת, כי אנחנו תמיד מספרים נרטיב חלקי של המציאות. אז על איפה אנחנו שמים את הזרקור, זה במידה רבה קובע את המציאות. אז אם אתה נותן למישהו כלי לקבוע מה האמת ולא האמת, אז הוא באמת, אחת השיטות כן. שיש בתעמולה, היא פשוט להעיר, להוציא החוצה את הדברים שמתאימים לאג'נדה שלך, ולא להוציא את הדברים שלא מתאימים לאג'נדה שלך. נכון. יש הרבה דברים גם מומצאים בתוך התעמולה הזו. אני רוצה שנראה סרטון ואז נמשיך לדבר. אוקיי.
לא רוצה להתפטר. הוא נבחר בבחירות דמוקרטיות והוא ראש ממשלה. איזה רוץ? לא בא לו להתפטר, מה תעשה? איזה רוץ? נדאג שיהרגו אותו. אתם תדאגו שיהרגו אותו? כן. חבר'ה, קיבלתם את השמאלנים, היא אמרה שהם ידאגו שיהרגו אותו. שמעתם? הם רוצים דמוקרטיה. הם אומרים דמוקרטיה, אבל אם הוא לא יתפטר, אנחנו נדאג שיהרגו אותו. כן. ראינו פה שני סרטונים, הראשון הוא של דן חלוץ, רמטכ"ל לשעבר, מתגולל על הכביש בקיסריה כאחרון המפגינים, התנהגות בלתי ראויה בזמן מלחמה, ואחריו ראינו את הקולות בקפלן, אנחנו נהרוג את נתניהו, הסתה פאר אקסלנס, שהאמת אני לא מאשימה בה את האנשים ברחוב, אלא את מובילי הדעה, שמובילים אותם ערב ערב אל המסקנות השגויות האלה. וכאן אני רוצה לשאול אותך, דוקטור וישניה, בעצם מדע הפסיכולוגיה והפסיכיאטריה אומר שבסופו של דבר ביסוד בן האדם מחפש ביטחון. ואני רואה שבתעמולה פוליטית הרבה פעמים מצליחים להרחיק את בן האנוש מהרציונל של הישרדות. אנחנו רואים את זה בנושא של חטופים והמאבק של ההורים. כאשר ההורים הופכים את החטוף לסלבריטי, בעצם הם מרחיקים את היכולת לשחרר אותו, כי הוא הופך לבעל משקל ורב ערך עבור החוטף, עבור ארגון הטרור. אנחנו רואים את זה גם במקומות שבהם עושים דה-הומניזציה, כמו שאמרת, לראש ממשלת ישראל, ומעדיפים את הצהרת הכוונות של ראש ארגון טרור בשם יחיא סינואר, שאחראי לשביעי באוקטובר. איך יכול להיות שבאמצעות תעמולה פוליטית הגענו לקווים כל כך קיצוניים של התנהגות רחוב? אם את, אני בטוחה שאת עוקבת, מי שעוקב אחרי אמירות נגד נתניהו, נגיד מתחילת המלחמה, הארץ כותב בתחילת המלחמה, בפרוץ המלחמה, איך נדע מה טוב, כאילו מה הניצחון, מה טוב במלחמה, מה שרע לנתניהו. זה הכותרת שלה. נכון, אני זוכרת, כן. מה שטוב ל מה שטוב למלחמה זה מה שרע לנתניהו, כן. כן, אז עכשיו אם ועוד לפני המלחמה, הסיכון הכי גדול זה השסע, והסיכון הכי גדול זה נתניהו, והסיכון הכי גדול זה הימין המשיחי. נתניהו יותר מסוכן מאיראן. בדיוק, אז אם נתניהו יותר מסוכן מאיראן, ואם נתניהו יותר מסוכן מחיזבאללה, ואם נתניהו יותר מסוכן מסנואר, ואם בבדיחות גם אחרי באוקטובר יש לך בדיחות שמשוות את נתניהו לסנואר כאילו עם שווה ערך. אז אם זו התפיסה, אז באמת מה שאתם עושים מאוד הגיוני. כאילו, אחרי שהבטת את המציאות מספיק, אז מה שאתם, אז באמת כל דבר שפוגע בנתניהו הוא טוב. היו עכשיו תהליכים נורא דומים. היו שני ניסיונות התנגשות בטראמפ, ואחרי זה מכונית תופת, שזה בעצם ניסיון התנגשות שלישי שהיה שלו אצלה. וזה בא אחרי הצד הדמוקרטי שוב ושוב קורא לטראמפ כל מיני כינויים נאצים למיניהם ודיקטטורים כן. למיניהם, ושהוא סכנה לדמוקרטיה. אז החיבור שנעשה, אם הוא סכנה לדמוקרטיה, הוא סכנה לעתיד שלנו, סכנה למדינה שלנו, סכנה לארץ שלנו, המסכנה הגיונית היא שצריך להוריד אותו. ואנחנו רואים באמת בעקבות זה, בארצות הברית, שני ניסיונות התנגשות. כן, ועדיין המפלגה הדמוקרטית מסרבת, זאת אומרת, יש שם כל רופא שאומר שזה נו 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 ולא בסדר להשתמש באלימות, גם נגד אנשים שהם סכנה דמוקרטית ומסכנים את כולם. זה יהיה בערך המשך המשפט, ואפילו הם הגדילו לעשות ואומרים, השוואה פה מתבקשת, רוב התקשורת, תקשורת השמאל בוודאי, אומרת שזה בעצם אשמת טראמפ שמנסים לרצוח אותו, בגלל שהוא משווה ומפלג וכו', שזה ממש אפשר לעשות קופי-פייסט למה שקורה אצלנו. אז תעמולה עובדת הרבה פעמים על חלקים יצריים ועל כישורים שהם כישורים רגשיים. שאתה, יש המון דברים שמעלים בנו תחושה עזה מסוימת, ולא משנה כבר אם הם קשורים לתחושה הזאת או לא. למשל, אני זוכרת שגרתי תקופה בארצות הברית, ובהתחלה כשהייתי רואה פרסמות של פיצה עם נקניק, זה הגעיל אותי, פשוט כי אני אוכלת קשה. יש פיצה עם נקניק, זה לא מגעיל, אבל אוטומטית זה היה נראה לי מגעיל בהתחלה, כי לא הכר. אז הרבה פעמים, אם יש לך במשך שנים שאומרים לך שנתניהו הוא השטן, אז כל דבר שקשור לבורת, אין פה כבר חשיבה רציונלית. עכשיו,
אנחנו משתמשים המון פעמים בדברים כאלה, לחיוב ולשלילה, כאילו להצמדת חיוב ושלילה. למשל, הרבה פעמים נגיד, יש את המחנה הדמוקרטי, או המחנה הממלכתי. עכשיו, הרבה פעמים המחנה הממלכתי הוא לא ממלכתי, והדמוקרטים הם הכי לא דמוקרטיים, אבל כשאתה מצמיד מספיק פעמים את הביטוי הזה ביחד, אתה כבר לא צריך להסביר אותו, כי אינטואיטיבית אנשים מרגישים ככה. רואים את גנץ הוא ממלכתי, עכשיו גנץ הוא לא ממלכתי, אבל אמרנו את זה כל כך הרבה פעמים, שאוטומטית התחושה שעולה שהוא ממלכתי. לחלוטין. כן, המיליה. גנץ, בני לא... גנץ וגדי אייזנקוט, רמטכ"לים ושר ביטחון לשעבר, שפרשו במהלך מלחמה בשבע זירות ויותר, פרשו מהממשלה, והם נחשבים ממלכתיים, את לגמרי צודקת, אני רוצה לשאול אותך. נכון, לכן בחירת המילים פה, זה אחת משיטות הקלאסיות של תעמולה. תחשבי, זה נורא בולט עכשיו, כי זה שקוף. אחים לנשק, לקחו ביטוי שיש לו קונוטציה מאוד מאוד ברורה, בארגון הסרבנים הכי גדול שיש, קורא לעצמו אחים לנשק, ואז זה מתחבר אוטומטית, מתחברים בקונוטציה הראשונית למשהו חיובי. וזה לא רק זה, הם גם מקבלים אות הצטיינות. הם הצליחו להרוס את זה, אבל התעמולה הרבה פעמים בדיוק משתמשת בזה. עכשיו רואים את זה גם בתעמולות אחרות, גם טראמפ באופן אוטומטי מצמיד תמיד כינוי סליפי ג'ו, או כל מיני דברים כאלה שבאמת כבר אוטומטי אתה רואה, כאילו מי שמספיק שמע את טראמפ, אז שהוא רואה את ביידן, אז עולה לו בראש אוטומטית הכינוי סליפי ג'ו. אז ככה עושים גם לדברים אחרים. הרבה פעמים עושים את זה, לוקחים דבר שהוא לחלוטין שקרי, מצמידים אותו, משנים לחלוטין את המהות של המילה, אבל בגלל שהמילה היא כבר מילה שיש לה משמעות, חוטפים את המשמעות המקורית הזאת, ומנצלים אותה כדי לסלף את התפיסה שלנו כלפי משהו, ואין מה לעשות, התפיסה שלנו לגבי המון דברים היא תפיסה מאוד מאוד רגשית. ואתה יכול לשים לב בדיון הבא, כשאתה מגיע למקום הזה שבו, אתה תוקף את משהו שהוא רגשי יצרי כבר, אז האדם יעבור או הדומניזם באיזשהו סוג, או ישלול את עצם האפשרות לדון. כשבעיתון הארץ מסלקים את גדי טאוב, זה בגלל שבאמת הם לא יכולים לשאת הצצה לאמת אחרת, כאילו לאיזשהו אפשרות כזאת, כי זה יהרוס את כל מגדל הקלפים. הדרך שתעמולה עובדת היא הרבה פעמים על ידי הסתרה של מידע. אז אתה עושה דמוניזציה למי שאתה לא רוצה לשמוע אותו, ואתה משתיק את הקול שלו. וזה מאפשר לך לעשות המון דברים, כי זה לא קיים, זה לא אמיתי. כן, אני רוצה לשאול אותך, דוקטור וישניה, האם בן האדם, האזרח, מזדהה פוליטית, עד כדי כך שכאשר המפלגה שלו חוטפת מכה, האג'נדה מפסידה, זה יכול להגיע למצב שזה מרסק את העצמי שלו, ולכן הוא יוחז בכל שקר, כדי להמשיך ולהתקיים פוליטית ואפילו נפשית. כן, כן. אז התשובה היא, לפעמים מה שאנו נראה, עם מובן מלאב שזה ריסק את ה... זה לא ככה. זאת אומרת, יש לי הרבה אנשים שהאמינו באוסלו, עדיין מאמינים באוסלו, הרבה אנשים שחשבו שהתנתפות היה להם טוב. את יכולה לקרוא תורים של... שמעתי איך קוראים. תורים מאוד שמאלניים, תארים שזה היה מצליח לא רק יוס ביילי. שזה היה מצליח, לא רק היינו הולכים עם זה צעד נוסף קדימה. מבחינתו, האג'נדה לא התרסקה בכלל, אלא פשוט לא עשו את מה שהוא אמר. כאילו, לא הלכו עם זה מספיק רחוק. זה כן נכון שאנשים שאתה נחשפים, פתאום יש להם תובנה, הם עוברים טלטלה משמעותית, וצריך להיזהר לפעמים, מעניין זה הופך להיות מין החלפה של דת בדת, אבל אני חושבת שאחרי השביעי לעשירי אנחנו רואים גל של התפכחות מאנשים שהתפכחות נבונה, זאת אומרת התפכחות במובן הזה של אנשים שמוכנים ללמוד מחדש. יש את רוני גלפיש למשל, סופרת, שהיא הייתה במקור מהעוטף פחות או יותר, והיא דמות מאוד צבעונית, כן. והיא באמת עוברת איזשהו תהליך התפכחות, היא סופגת המון המון נאצות, אבל היא ממש משתפת כל הזמן תהליכי החשיבה שהיא עוברת עכשיו, של כל מיני דברים, כשהיא לא משנה את כל העמדות שלה, אבל היא מוכנה להעמיד אותן לבחינה. אבל הרבה אנשים זה תהליך שהוא מאוד מאוד מפחיד, וזה תהליך גם שבאמת שומט את הקרקע. אז אני רוצה... ויתור על העולם כולה. אני רוצה בעניין הזה, שזו תהיה בעצם השאלה האחרונה שלנו, ובאמת שאלה מרתקת שאולי שווה לעשות עליה עוד שידור. שאלת המתפכחים.
אני התפקחתי לפני 4 שנים, אולי קצת יותר, ועברתי מהשמאל אל הימין, וכמוני גם שי גולדשטיין ופרופסור כהן אליה, ועוד רבים אחרים בקבוצה שהולכת ומתרחבת של משפיענים שהבינו משהו. עכשיו, בחלקים רחבים אנחנו רואים שהדבר הזה קורה, ובחלקים אחרים לא קורה. מה צריך לקרות בתוך נפשו של אדם שמתפקח, שמעדיף את האמת על הסיפור? מה שונה בי, כי הרבה מאוד עניין, אני זוכרת בשנים האחרונות, יש בהתפקחות שלי, מה שונה במבנה הנפשי שלי מאנשים שדבקים ואומרים שאוסלו היה תהליך חיובי וסרבנות היא כלי לגיטימי? אז קודם כל זה צריך להיות אנשים שיש להם מספיק ביטחון בדעות שלהם. זאת אומרת, מספיק ביטחון ביכולת החשיבה שלהם. גדי טאוב מדבר על זה הרבה. זאת אומרת, הוא מספיק, יש לו מספיק סנוביזם מולד, שהוא מוכן, כאילו מוכן לעמוד במתקפות האלה. זאת אומרת שזה מתחיל מביטחון עצמי. זה מתחיל מביטחון עצמי. מאיזשהו רומה של ביטחון ביכולת שלך לחשוב, כאילו ביטחון ביכולת שלך לבצע חשיבה עצמונית. אוקיי, לחשוב עצמונית, אוקיי. עכשיו, אני יכולה להגיד עליי, אני לא הייתי, גם לא הייתי בימין, כאילו לא הייתי פוליטית בכלל. עד שנחשפתי לעוולות של מערכת המשפט, ובאיזשהו שלב זה היה כאילו בלתי אפשרי להתעלם מזה יותר. בגלל שאני עושה את פסיכיאטריה משפטית, וראיתי דברים שהם לא מתקבלים על הדעת. זאת אומרת, בגלל שאני נוגעת בחומרים הגולמיים, וראיתי שוב ושוב דברים שהם בלתי אפשריים, שזה לשיחה אחרת. אז מתישהו אתה לא יכול לשקר לעצמך יותר. זה כמו בסרט שאנחנו, כשאנחנו רואים סרט, אנחנו מחזיקים איזושהי יכולת להאמין ללא אמיתי, זאת אומרת, אנחנו מוכנים לזרום עם זה כדי ליהנות מהסרט. עד שיש איזה פלופ מדי גדול, ואז אנחנו כאילו הכל מתפרט לנו, אנחנו לא יכולים, זה כבר לא אמין. אז אני חושבת שחשיפות משמעותיות ללא אמין הזה, עם היכולת לצע חשיבה עצמאית ולא לפחוד מזה, זה הבסיס. והיכולת שוב לא לעשות דה-הומניזציה לקהלים שלמים, זאת אומרת, אם לגמרי. כל מה שמישהו בא, זאת אומרת, הרבה אנשים בדרך שלהם להימנע מהתפקחות, זה לשלול לחלוטין את ההקשבה לצד השני. אני מאוד משתדלת לשמוע, תמיד לקרוא גם ימין וגם שמאל של הכל, כדי לא ליפול למקום הזה. אבל גם כשזה מעצבן, גם כשאני רואה שקרים, אני מעדיפה לראות את התמונה השלמה, כדי להיות מסוגלת להגיב אליה. אבל פשוט מונעים מעצמם לראות חלק מהתמונה, פשוט עצמי עיניים מספיק. כן. אז אנחנו מבינים שלתעמולה פוליטית ולמהלכים של התפקחות יש גם יסוד נפשי שמסייע ליושר האינטלקטואלי. תודה רבה לך, דוקטור טלי וישניה. תודה לכם, ושנה הזו. טובה. שנה טובה ובשורות טובות, ואנחנו עוד נדבר, היה מרתק, תודה רבה. גדלתי בישראל בשנות ה-90. תמיד ידעתי שהעמדות שלי, עמדות של ימין, לאומי, דורשות שכנוע, נימוק והוכחה כדי לנהל שיח. הכרתי והעמקתי בדעות של הצד שמנגד מתוך מתן כבוד. מהר מאוד הבנתי שהאנשים שעמדו בצד שכנגד לא הכירו בלגיטימיות של העמדות שלי. היום, 30 שנה אחרי, בצד השני הדברים לא רק שלא השתנו, הם הפכו גרועים הרבה יותר. הרטוריקה הפטרונית, האדנותית, הפכה למרד אלים, מסוכן, שהוביל אותנו ואפשר את טבח שמחת תורה. אנחנו בערוץ טוב החלטנו להחליף את השיח המכיל והסבלני של הימין בשיח של הובלה והנהגה, רגשי הנחיתות של המחנה הלאומי חייבים להיפסק. במועדון היחידה אנחנו בונים את הקבוצה שתוביל את חילופי האליטות ההכרחית בתקופה הקרובה. אז הצטרפו גם אתם ליחידה ותוכלו גם לתמוך ולחזק את הפעילות של ערוץ טוב וגם לקחת חלק בקבוצה איכותית שתיפגש בקביעות ותבנה שיח חדש בחברה הישראלית ותוביל אותנו לעתיד טוב יותר.